הנקי, ואני חזרתי את לראות איתן. עכשיו, מה יהיה? תוכלי את הבסיטון הזה כי עידן לא פה. סוף סוף קטגל מעידן. ועכשיו אני כן, מה נחצוב? ייי! אין פה עידן. אין עידן. לא, עידן! חשבתי שאמרתי לך להישאר בתוך אמרתי לך להישאר בתוך הסרווייבל. אני לא קשרתי אותך לתוך האהובה או משהו. אני בכל מקום ובשום מקום. אתה מאחורי האהובה, נכון? לא, לצערי לא. אבל בדרך. איך אתה יודע? תוכיח לי. אני יודע מה את השאלה הדבילית הזאת. תגידי, מה אני נראה לך כמו נולדתי אתמול? הרגתי את עצמי. בואו תגיד שאני הדביל. איך קראת לי? קראתי לך דביל, בודד עם זה. שיון דיימונד זפל. רגע, מה זאת אומרת שיון? שיון לא רצה. רגע, מה? שיון לא, יש לי שיון לא. אבל אתה יודע איפה אני. אין כן, אני רוצה לתת לך מתנה. מה זה? זכית רגע ב1,000,000 שקל! ייי! איפה אתה? בוא, לספאון! אוקיי. אני יודע למה אני שיקבל 1,000,000 שקל. זה 1,000,000 שקל. אני שזה יכול לתת מהכלא מסריח הזה. נכון? נכון? כן! איפה אתה? אתה עמדת עם 1,000,000 שקל, אז איפה 1,000,000 שקל? הם באמצע! איפה 1,000,000 שקל? מה זה? אני באמצע, איפה 1,000,000 שקל? הנה! איפה בוא הנה ותקבל! אתה רואה את 1,000,000 שקל? מאחוריך! מה אתה אומר מאחוריי? איפה 1,000,000 הנה, שקל? אני מאחוריך! הנה, איפה 1,000,000 שקל? איפה 1,000,000 שקל? זה יהיה פה 1,000,000 שקל, אני התקבלתי כל החיים שלי. תקבל 1,000,000 שקל! איפה 1,000,000 שקל? אני רוצה 1,000,000 שקל, תגיד, אני קיבלתי. קיבלת את זה דבר ראשון. ייי! את זה. ייי! את זה. ייי, יוחד! אני הייתי אוהב במשך 5 ימים בסיבוריה. את זה. לא! לא! לא, לא, לא. וקיבלת 5 קרשים. לא! ואת זה. לא! ואת זה. נתתי! ומתנה חדשה. אתה מחטאתי כי היית חולה. תגיד, אתה נורמלי, אתה מחטאתי כי היית חולה. אתה חולה נפש, אתה יודע את זה? גם אתה. לא לדאוג. רגע. אם אני לא לך כסף, אתה טוב בביצי? בוא איתי למטה. רגע, אם אני לא לך כסף, אתה טוב בביצי? כן? תראה שאם אני לא לך כסף, אתה טוב בביצי? כן? לא. אני עכשיו לא. אני עכשיו הולך להיעלם בכוח הכסף, טוב? נו. אוקיי, תספור לי 3, 2, 1. 1. למעלה! 1. לא, זה מ3, 2 ו-1. 1, 2, 3. בום! אין גילת נעלם! עכשיו! אתה השתגרת! אני לא השתגרתי, אני קסם. הייתי קוסם באנגליה, אחרי זה פיטרו אותי בגלל שהעלמתי בתור ילדים. טוב, תגיד לי איפה אתה, איפה שאני רוצח אותך? אתה לא יכול לרצוח משהו שאתה לא יודע איפה. אין קרק, התקפה! אם אתה לא תגיד לי עכשיו איפה אתה, אני הולך עם חשון דיימונד מחושב וארדוף אחריך. תאמין לי, מה עשית את זה? וזה אם זה הדבר הכי גרוע שתעשה אי פעם בחיים שלך, כנראה יש לך חיים עצובים. נכון? אין כן! מה? יש לי פה הפתעה מדיימונד בשבילך. דיימונד! שיהיו הדיימונד של הנקי הם.
עכשיו. צד שני. אוקיי, מה קורה? בוא אחריי. אני חייב? אתה מקבל את זה! באמת? לא! ביי! אוקיי, תקשיב, אם אני אביא איתה, אתה תירגע? כן. מבטיח? כי קשרתי אותו לתוך כיסא במרתף. מה? אתה תמות! אנחנו אמרנו בן כמה אני, אז אמרתי שאני בן 1 והוא אמר שאני בן 6.5. אבל אחרי זה הסכמנו שאני בן 5. אני יכול... יש! קיבלתי חייב מדיימונד, עכשיו עוד יותר קל להרוג אותך. אבל אתה לא יכול להרוג. תסתכל אחורה. אני לא רוצה להסתכל עליך. אז עזרתי לך, תגיד תודה. תסתכל מה יש לי ביד. אתה יודע, תקרקע באחד רחוב. אתה צריך עזרה? אתה תמות! אתה צריך עזרה? הנה, בוא אני אעזור לך. עכשיו אתה תמות. אני רוצה לעזור לך אבל. אני מנסה לעזור לך. אוקיי, רד החוצה. אתה בא למטה? לא, לי. ייי! קיבלנו אותה! לא, אני בסדר. יש לי חייב מדמות בשבילך! אני לא מקשיב לטריקים שלך! אני ארוג אותך אם לא תבוא. אני לא מקשיב לטריקים שלך! זה לא טריק, אני בן אדם טוב! תמשיך להגיד את זה לעצמך! תסתכל מאחורה ואחרי זה תסתכל בחלומות שלך. אין לי חלומות, הייתי רוצה להיות קוסם, אבל אחרי זה לא תהיה לי. תסתכל אחורה. תעשה טוב, תמשיך רגע קדימה, יש כאן הפתעה. אל תפריע לי לחצות, תעשה טובה. טוב, תחזיר את האיפה שלי לראות אותך. אני לא רוצה לך. אני אספר לך את הסיפור ברוסיה. שאני בעצם לא הייתי ברוסיה, אבל עדיין... אני מבין שאתה מאוד להביא אותי, נכון? אם תביא את לי, תן לך דיימונד אחד, בסדר? אבל אני רציתי לעשות סרטון היום. טוב, תעשה מה שאתה רוצה, אף אחד לא יקבל את הדיימונד הזה. רגע. תעשה טובה, אתה הולך לצעוק רגע בשם במרתף, אז אני הולך רגע להשתיק אותו, סבבה? כן, טוב. אוקיי, תן לי שנייה. בוא נקדום. עידן, הגעת? תקע אותך במרתף? כן, כן, רדפת אחריו עם חייב דיימונד. מצוין. המטורף הזה דקרתי בתוך מרתף מסכן עם אור קטן. צעקתי אז ואחרי זה דחפתי אותו לתוך הכיסא ונעלתי אותו. מה אתה רוצה שאני אעשה איתו? זה מטורף. הסקתי דברים. אז איך היה עם הנקי הנק? נהנית איתו? לא! למה? למה שאני אענה איתו? וקיבלתי 5 דיימונד וחייב דיימונד. מה אתה רוצה? אני לא רוצה שהוא יהיה תמיד ידי, אז אני לפעמים שם אותו ידך. אתה תוקע אותי עם הבן אדם הכי משוגע בעולם. תאמין לי, אני כבר הייתי יותר משוגע. ויש לי משהו להביא לך. טוב, מה? ספרייז. אני לא צריך את הספרייזים שלך. לא, באמת, עכשיו ספרייז. אני ראיתי מה עשית ליאנקי הנק. טוב, זה כאילו עצבן אותי. ואני לא עצבנתי אותך. לא, אבל אתה פחות, יש לי מתנה בשבילך. ומה זה? משהו מחושב. אבל לא בא לי משהו חושב. למה? נו, בדיוק גמרתי את עצמי, את הפיקקס. זה לא קשור, זה קשור לשריון. למה אני צריך שיון? אני אתן לך שיהיה מכנסיים, אתה לא רוצה? אתה באמת רוצה שיהיה להם עוד מכנסיים? לא, שיהיה. שעשית מכנסיים על הראש. יש לו בעיות בראש. טוב, אתה רוצה לסיים את זה פה או שכן מספיק שיגע אותך?
כמה... רגע. הגה שיגע לך מספיק? רגע, כמה זמן זה? לא משנה. אני כבר, אל תשאל אותי כמה זמן, אני איבדתי את תחושה של הזמן בגלל הגה. כמה זמן לדעתך בן אדם יכול להיות בתוך מרתף מסכן, מה שאתה קשור לכיסא, תוך כדי שאל קיאנג מספר לך את הסיפורי הילדות שלו. אתה יודע כמה פעמים שמעתי את הסיפור על הקוסם והילדים? עדיף שאני לא יודע. טוב, אני אספר לך, או שאתה רוצה שתעשה את הפייק פה. לא, אני יודע... טוב, בוא אני אספר לך, אין קיאנג קלטה שאני מאוד אספר לך. אז... יואו! מה? צריך שאתה להפיס דחוף. בכל מקרה, בוא נסיים את הפרק פה, לפני שאין קיאנג חוזר מהמוטף. רגע, לא, קודם כל תביא את זה לך. אבל אין קיאנג יכול לחזור. אני יכול לרצוח את אנקינג, אני אקבל לכם דיימונד, נשאר פלוס 3. נראה לך שאם הייתי יכול לרצוח את אנקינג, הייתי עושה את זה כבר? לא, אני אוכל. הפעם שיהיה... טוב. יאללה. יאללה, מוכן? עידן, אני מנתק. חכה, לא! עידן, אני מנתק את הסרטון. עידן, אני גמור את הסרטון. לא! יש טוב, תקשיבו חבר'ה, לפני שאנקינג חוזר מהמרתף המכובש שלו, אז אנחנו נסיים את הסרטון פה, עידן אכפת איפה אתה נסיים לבד. אז תודה שצפיתם. יאללה ביי.